היי חבר'ה, סרטון שירות לציבור לכל החבר'ה שיש להם ממ"דים ונוכח האירועים רוצים לדעת איך סוגרים אותם מבפנים. תזכרו שלא כדאי לסגור מבפנים אם אתם לבד בממ"ד. אם אתם לבד בממ"ד ואתם משהו נפצעים, מתעלפים, משהו, לא יהיה דרך לחלץ אתכם. אז קודם כל לא לסגור את הממ"ד מבפנים, אלא אם כן אתם לפחות שני מבוגרים שם. לגבי פתרון, יש כמה רצים ברשת, מאוד יעילים, דורשים קצת הכנה, אבל ממש לא מסובך. אחד זה מקל של מטאטא. תנו לי להראות לכם. יש דלת הממ"ד, הבעיה היא כמובן שהיא נפתחת גם מבחוץ. דבר ראשון, נועלים אותה. אז לוקחים מקל של מטאטא, שבערך אורך 70 סנטים, קונים בחנות לאביזרי בית T ממתכת מברזל של צול על צול שהמטאטא יעבור דרכו, וניפל של 5-10 סנטימטר, משהו יחסית קצר אבל לא קצר מדי. מלבישים אחד על השני ככה, ואז מכניסים את הידית לתוך הזה ומהדקים קצת למטה בכמה דפיקות. עכשיו גם אם מנסים לפתוח את הדלת מבחוץ לא ניתן, וניסינו את זה עם הגברברים של הבית. דרך נוספת זה קרש שהוא קרש כזה יותר עבה עם חור קטן לידית, שפשוט מלבישים את הקרש ואז הידית בחור ואין לה לאיפה לזוז בתוך החור שבקרש. גם זה פתרון. אפשר כמובן במקום מקל של מטאטא, אם יש לכם יכולת, למצוא מקל של מתכת שהוא יותר חזק ופחות סביר שישבר מלחץ. שלא נדע מצרות, שלא יגיעו לממ"דים שלנו, ואם זה עוזר, הצלחה.